שקט חדשות שגרתיות מזג אוויר יפה לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה קש לקפה עם חבר ברקע מתנגן פלוס בפסנתר ניחוח קליעה באוויר שותים קפה שותים שלום צופים יקרים, שלום חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים הצופים בתוכנית האירוח שלי, תקשורת על כוס קפה. ואני באמת שמח לארח כאן באולפן את עורכת דין איריס ירון אונגר. אונגר. אונגר, אוקיי. שירותי עורך דין, נוטריון וגישור, נכון? ואנחנו נדבר היום על זכויות ניצולי השואה, נכון? כן. מדויק. את רוצה אולי להגיד מילה או שתיים על התחום שאת עוסקת בו בכלל, ואז נדבר על הנושא עצמו? כן, אני עורכת דין כבר 25 שנה. סיימתי תואר ראשון באוניברסיטת תל אביב, תואר שני בבר אילן, קורסים בגישור, אני גם מגשרת, הגעתי לתחום של ניצולי השואה, כי התחום שבו אני עוסקת בגדול זה תחום של דיני נזקי גוף. זאת אומרת, כל מה שקשור לנזקים לגוף שקשורים משפטית. תאונות עבודה, ביטוח לאומי, רשלנות רפואית, תביעות סיעוד. אז איך בעצם זה הוביל אותך באמת לנושא של ניצולי השואה? אגב, אנחנו לפני יום השואה הבינלאומי ב-27 לחודש. כן, כן. כן, זה יום השואה הבינלאומי. קודם כל, אני בת לניצולת שואה, כך שאני מכירה מקרוב את הכאב ואת הקשיים ואת כל הסבל. אז משם מגיעה גם איזושהי שליחות, איזושהי זכות לשרת ניצולי שואה. אבל התחום של ניצולי שואה מדבר, במהות שלו יש שם גם נושא משפטי וגם את כל הנושא של נכות ובעיות רפואיות שהן תוצאה של הרדיפות. ושם אני מתחברת. כלומר, לא מספיק שיש ביטוח לאומי או ועדת תביעות, צריך עורכת דין בשביל זה? אני חושבת... בשביל לקנות, לקבל את הזכויות שבעצם מגיעות מתוקף החוק? מה שקורה זה שיש כל כך הרבה זכויות וכל כך הרבה הטבות וכל כך הרבה קריטריונים לזה מתאים כך וזה צריך לעמוד בתנאים האלו וזה צריך להתאים לתנאים האלו שהולכים לאיבוד שם בכל סבך הזכויות האלה. אדם כשמגיע ואומר אני הייתי בשואה אבל מה מגיע לי? לפי איזה חוק? זה מאוד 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 בעייתי. מה גם שמדובר באנשים מאוד מבוגרים. גם. שאפילו לא מודעים לזכויות שלהם. נכון. כי מה שקורה זה שכל הזמן יש שינויים. אז גם לשינויים האלה אנשים לא מודעים. ומהמקום הזה שבן אדם בא ופשוט הולך לאיבוד, שם עורך דין יכול לעזור ולכוון אותו. לך מתאים החוק הזה, לך מתאים החוק הזה, אותך צריך במקרה שלך לתבוע לפי הקריטריונים האלה והאלה והאלה. זה דבר אחד, אבל באמת מה שקורה זה שבשנים האחרונות המודעות למצוקת ניצולי השואה הולכת וגדלה, ואז יש נטייה להקל ולהוסיף. עוד ועוד קבוצות נכנסות למעגל של הניצולים, עוד ועוד קריטריונים מתווספים, ואנשים לא יודעים, זאת אומרת, גם אנשים שבעבר הגישו תביעות ונדחו, כיום יכולים להגיש תביעות, והתביעה שלהם תתקבל בגלל השינויים, בגלל ההקלות, בגלל ההכרה בעוד קבוצות. אז זה מאוד מאוד חשוב שאנשים יהיו מודעים ומעודכנים בזכויות שיש את היום. את הזכרת את המילה קבוצות, ורק היום, היום, אני חושב לפני שעתיים, לפני שבאתי לכאן, חתמתי
באינטרנט על עצומה, כלומר הוספתי את ה... בנושא של להכיר קבוצות יהודים שהצילו יהודים, כלומר הפרטיזנים או כן, כל האנשים כן. האלה ש... להוסיף עוד איזשהו סעיף לנושא הזה של ניצולי השואה ו... ושאני באמת לא חשבתי על זה. אני, קודם כל, כל הנושא הזה מאוד קרוב אליי, כי אני גם מעורב בנושא של אתרי הנצחה של קהילות, וכעיתונאי אני מגיע לכנסת, והרבה פעמים אני איציק שמולי שהוא דואג לנושא, וחבר הכנסת כמובן איציק שמולי, ועוד חברי כנסת, נחמן שי כמובן, ועוד חברי כנסת נוספים. אז בואי נאמר ככה, איזה עצות מועילות את יכולה לתת במסגרת שלנו כאן לניצולי השואה שאו שרואים אותנו ויראו אותנו בשידור החוזר, או לילדים שלהם, נכדים שלהם שיכולים לתת להם. אגב, אני מבין שהרבה ניצולי שואה בגלל גילם מגיעים אלייך עם בעצם... עם ליווי של משפחה? כן, הרבה פעמים מי שמגיע אליי זה הילדים, קראו באינטרנט, קראו בפייסבוק, והגיעו אליי, אבל לשמחתי מגיעים גם הניצולים עצמם, שכיום הם קוראים ומסתכלים באינטרנט, נכנסים, רואים, אז זה משמח תמיד לפגוש כאלה אנשים. שתי נקודות חשובות מאוד שאנשים צריכים לדעת. קודם כל, גם אלו, וכבר אמרתי את זה פעם, גם אלו שבעבר הגישו תביעות ונדחו, ייתכן שכיום יכולים לקבל הכרה, כיוון שבכמה שנים האחרונות הכירו קודם כל במדינות שבעבר לא היו מוכרות, יוצאי רומניה, בולגריה, טוניס, מדינות שבעבר לא הכירו. נכון, לוב. שבעבר תביעות נדחו וכיום ניצולים רשאים וזכאים לקבל גמלאות ופיצויים. ממשרד האוצר או מגרמניה? ממשרד האוצר, אנחנו מדברים עכשיו על משרד האוצר. ישנן עוד כל מיני קבוצות שהוכרו לאחרונה, לדוגמה, יוצאי מדינות מערב אירופה, בעבר לא היו זכאים לתבוע ולקבל מפה, כיוון שיכלו לקבל ממדינות המוצא שלהם. מי שהייתה לו אזרחות, נניח צרפתית או איטלקית, לא יכל לתבוע. זה שונה וכיום רשאי לתבוע ולקבל גם בנוסף גמלאות ממדינת ישראל. נקודה נוספת ומאוד מאוד חשובה, גם אלו שמקבלים כיום פיצויים, תגמולים חודשיים מהאוצר, לא מודעים לזה שלדוגמה, אם הם חיים רק מקצבת ביטוח לאומי ואותה גמלה שהם מקבלים כניצולי שואה ויש להם מעט הכנסות, וזה מאוד קשה לחיות מזה, זכאי להגיש בקשה להשלמת הכנסה מהאוצר, שזה מאוד מאוד חשוב, ולפעמים ממש חבל הצלה, זה קו הצלה לאנשים, זה יכול להיות 2,000, זה יכול להיות 3,000 שקל, זה יכול להיות מאוד משמעותי לאנשים שזאת כל הכנסתם. אז מאוד חשוב להיות מודע לזה, וזה מתקשר לנושא הבא שהוא מאוד חשוב, וזה הנושא שגם מי שמקבל כיום תגמולים, רשאי ויכול, אם הוא נניח חלה במחלה חדשה. וכיוון שיש לנו פחות מדקה, להגיש בקשה להחמרת מצב ולהגדיל את אחוזי הנכות שלו, דבר שיביא להגדלה של הקצבה שלו, וגם יכול להשפיע על היכולת שלו לקבל. איך פונים אלייך? פונים אליי. אפשר להגיע אליי דרך מייל, לשלוח לי מיילים לשואה.rights בשטרודל@gmail.com או לטלפון שלי 03-522-9491. אני תמיד פייסבק. עונה דרך הפייסבוק, יש לי גם כן אתר, דף מרכז לזכויות ניצולי השואה. אני חוזרת לטלפונים, אני חוזרת להודעות, אני אשמח שאנשים יתקשרו ואני אשמח לעזור למי שיצלצל. אז קודם כל אני מודה לך בשלב זה. תודה. תודה לכם צופים יקרים על שצפיתם בתוכנית שלי.
כאן חיים רוטר, תודה. איתכם ובשבילכם, ותודה כמובן לאיריס ירון אונגר, עורכת דין. אני איתכם ובשבילכם מכל הלב.